עוד נקודה אחת של חוסר יציבות במדינת ישראל לגבי הזהות הדתית. הדתיות במדינת ישראל מהווה גורם מתמיד של חיכוך. אנחנו קצת חילונים, קצת דתיים, קצת מסורתיים, קצת חרדים וקצת ליברליים, ולא יודעים בדיוק להגדיר מה זה בדיוק. אז יש איזה מין חזון ששומעים לפעמים במגזרים מסוימים במדינה, בואו נעשה איזה מין קנטוניזציה של מדינת ישראל. כלומר, אנחנו בעצם נעשה כמו חצר ים תיכונית, שבה יש לכל אחד מקום משלו. כן? נאיביות טוטלית. זאת אומרת, אתה לוקח מצב מאוד לא יציב, מצלם אותו, התמונה זה מה שיהיה. כן? אבל התמונה היא לא מחכה לך, היא ממשיכה להתפתח. לכן מוכרחים לומר שדברים הולכים להשתנות. אבל אם אנחנו אומרים שדברים הולכים להשתנות, הם הולכים להשתנות לקראת סינתזה חיובית. כלומר, המרכיבים הדתיים, הלאומיים והאוניברסליים מוכרחים להיפגש זה עם זה. ולא עוד, שאנחנו היום עומדים במצב שאולי לא היינו רוצים להזין לו, אבל הוא עובדה. יש רבים מבני אומות העולם שבאים אלינו ומבקשים הדרכה. רוצים שהיהודים יגידו להם איך להיות גויים טובים. תופעה כזאת לא הייתה קיימת במשך כמעט 2000 שנה. אבל היום היא קיימת בהיקפים די משמעותיים. יש כבר עשרות אלפים בעולם כולו מפוזרים. אני קצת במגע איתם דרך תנועת בני נוח. אבל אנחנו רואים כן שאנשים בעולם כולו הם בהקשבה. אנחנו מתפלאים. האמת היא זה מפתיע שאנחנו מתפלאים. זה כתוב בנביאים, לא? שיחד עם שיבת ציון יבואו העמים לשמוע. כן? רוני ושמחי בציון, כי הנה ניבה, ושכנתי בתוכך, נאום השם. נו, זה, איך זה קורה? על ידי מדינת ישראל. ונלוו גויים רבים אל השם ביום ההוא. איך כתוב? מה זה ונלוו גויים רבים? מה פירוש המילה גויים בתנך? אומות. כלומר, אומות שלמות מצטרפות, ונלוו גויים רבים אל השם ביום ההוא, והיו לי לעם. שמעתם את הביטוי הזה? מי זה העם של השם? קלאסיקה, אנחנו לא. פתאום הקדוש ברוך הוא אומר, אתם יודעים, יש לי עוד כמה כאלה, והיו לי לעם. אז מה יהיה איתנו? אל תדאג, המשך הפסוק, ושכנתי בתוכך, וידעת כי השם צבאות שלחני אלייך, ונחל השם את יהודה חלקו על אדמת הקודש, ובחר עוד בירושלים. כלומר, שתהיה בחירה שנייה בעם ישראל, אבל אז לא בחירה של עם ישראל למען עם ישראל, אלא עם ישראל למען האנושות כולה. כלומר, אנחנו נצא ממצב של מרוכזים מסביב לעצמנו, למצב שאנחנו הופכים להיות כהנים לעולם כולו, ממלכת כהנים. ואתם כהני השם תיקראו. ואז יוצא שהאומות כולם יגיעו, ככה אנחנו מצפים, למדרגת עם ישראל. גם הם יהיו עם השם. ואנחנו נהיה אומה של כהנים, ואז הכהנים שלנו יגיעו למדרגת כהן גדול. כמו שכתוב בספר יחזקאל, שלעתיד לבוא, סתם כהנים גם יימנעו מנשיאת אלמנה, כמו כהן גדול. והכהן הגדול יגיע למדרגת סופרמן, וסופרמן עצמו יגיע למדרגת ספיידרמן. כן, מה אתה אומר?